בעזרת השם יתברך. פרשת שופטים, כי תצא למלחמה, באמצע הפרשה, כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב, עם רב ממך לא תירא מהם, כי השם אלוהיך עמך המעלך מארץ מצרים. ידוע מה שחובות הלבבות מביא בשער חשבון הנפש, פרק ה', על המלחמה הגדולה, שיש את המלחמה שראה אותו חסיד, אנשים שווים מהמלחמה, עטורי ניצחון, שמחים, אמר להם, אתם חזרתם עכשיו מהמלחמה הקטנה, אבל יש לכם עוד את המלחמה הגדולה לפניכם. אמרו לו, איפה המלחמה הגדולה? אמר להם, זו מלחמת היצר וחייליו. כל המלחמה שנלחמים במלחמות, זה קטן לעומת המלחמה של היצר. ואחד הסיבות לכך, שכשאדם יוצא למלחמה גשמית, הוא יודע שהוא עומד בקשרי מלחמה. הוא יודע שיש אויב, הוא יודע שהוא רוצה להילחם בו. אבל לגבי היצר הרע, הרבה פעמים אדם לא שם לב אפילו שהוא נמצא במלחמה איתו. הרבה פעמים אדם חושב, אני רוצה, לי מתחשק, בא לי, אני, זה לא אתה, זה היצר הרע שלך. אתה, יש בך נשמה אלוקית, נשמה קדושה, אתה בכלל לא רוצה את הדברים האלה. אתה אומר, אני רוצה, ובאמת מי רוצה את זה? יצר הרע רוצה את זה. אתה אפילו לא יודע שאתה במלחמה, אז זה מלחמה יותר גדולה. אתה עובר בשדה מוקשים שאתה אפילו לא יודע. כשאדם עובר, יודע שפה יש צלפים, הוא יודע, הוא נזהר, לא לעבור, איך לעבור. אבל כשזה מוקשים נסתרים, הוא אפילו לא יודע שיש, הוא לא יודע שהעסק ממולכד, הוא עובר ונופל. זה מה שאומר שלמה המלך, הוא כסיל מתעבר ובוטח, פתאים עברו ונענשו. הם לא יודעים בכלל שיש פה מכשול, הם לא יודעים שיש פה ניסיון, הם לא יודעים שום דבר. לכן המלחמה הזו היא יותר גדולה, יותר קשה. כשאתה יודע את האויב ויודע שאתה מעוניין להילחם בו, אתה יודע מה האויב ומה אתה, אז אפשר לעמוד בזה, אפשר להילחם, גם אם זה קשה, אבל משקיעים, מתאמנים. אבל כשאתה הולך למלחמה שאתה אפילו לא חושב שהוא אויב שלך, חובת הלבבות כותב שהיצר הרע נדמה לאדם כידידו, הוא חושב שהוא ידיד הטוב שלו, נמסך בכוחות נפשך, מתערב במזגך, הוא נמצא בתוכו, בתוכו, מעורבב, בכל סלט אחד, אתה חושב שאתה והוא זה אותו אחד. והאמת היא שזה לא כך. אדם, אתה אומר לו, אל תעשה, הוא אומר, מה אתה עושה? אני רוצה, אני אלחם בעצמי, למה שאני אלחם בעצמי? בא לי, אני רוצה לעשות את זה, למה אני אלחם בעצמי? בשביל שאדם יזהה מה היצר הרע ומה הוא, צריך הבחנה, וההבחנה הזו היא התבוננות. אדם צריך להתבונן באמת מה הרצון האמיתי שלו. הרצון האמיתי שלנו נמדד ביום שאין יצר הרע. איזה יום אין יצר הרע? יום הכיפורים. כמו שכתוב, וימים יוצרו ולא אחד בהם, יום אחד שאין בו יצר הרע. לכן כתוב בספרים, השטן זה גימטריה 364, ויש לנו בשנה 365. איפה הלך החמש? זה יום הכיפורים שבו אין יצר הרע. ואז אתה רואה באמת איך כל עם ישראל באים לבתי כנסיות ולבתי מדרשות, צועקים השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים, כולם אפילו רחוקים יש שלובשים לבן ובאים, מה קרה? מה? צמים, צמים, אנשים צמים. אמר אחד, פעם היה, שכחתי את שמו, היה רב אזורי באיזה מקום, הוא היה קרוב משפחה של האדמור מבלז, רבי אהרון הקדוש מבלז, עליו השלום. אז פעם הוא בא אצלו בחודש אלול, לקראת השנה החדשה, הוא בא לקבל ממנו ברכה, והרב שאל אותו, נו, איך באזור שאתה מכהן, איך שמה? אמר לו, מה אני אגיד לך הרב, ברוך השם, הלוואי כל היהודים יהיו כמו היהודים באזור שלי. אז הרב לא היה מרוצה מזה. למה? אתה יכול לשבח את היהודים שלך, תגיד הם יהודים נפלאים, אתם, למה אתה אומר, הלוואי שכולם יהיו כמה הם? זאת אומרת, כולם פחות מהם, למה אתה מדבר על כולם? למה אתה מדבר על כולם? אתה יכול לשבח את שלך, בלי שכולם פחות. אפילו שזה שפה מליצית, זה לא שהוא התכוון לכך שכולם פחות, אבל עם כל זה, כאב לו הלשון. אז הוא הגיב לו בקרירות קצת. אותו יום הוא דיבר איתו עוד הפעם, והרב קצת הגיב לו בקרירות. הוא לא הוכיח אותו בפירוש, אבל הוא הבין שההתבטאות הייתה לא במקום.
הגיע ערב ראש השנה, הגיע, סליחה, ערב יום הכיפורים, הוא בא לעשות את יום הקדוש במחיצת הרב מבלז. אז הוא הגיע לשם וניגש אליו, לרבי מבלז, הוא ידע שיש לו בליבו על ההתבטאות ההיא. אז הוא ניגש אליו, אמר לו, רבי, היום יש לי בשורות טובות. אמר לו, נו, מה בשורות טובות? אמר לו, אני רציתי לבוא לפה ליום הכיפורים, מהבוקר אני מנסה להשיג מונית, הוא היה באזור חיפה. משם עד לירושלים, זה כמה שעות טובות, שום נהג לא מוכן. נהגים, אפילו רחוקים מהתורה והמצוות, אומרים לו, אדוני, היום בלילה, יום הכיפורים, אני אקח אותך עכשיו לירושלים, החזור, מתי אני אהיה לי להתארגן ליום? אני צריך לצום, אני צריך לבית הכנסת. אף אחד לא רצה לקחת נסיעה. אף נהג לא רצה לקחת נסיעה, אולי היום הכבישים יותר מהירים, יותר סלולים. בזמנו, זה למעלה, הוא נפטר בתשי"ז, לפני 60 שנה, הרב מבלז. אז זה יכול להיות שאז היה עוד לוקח עוד כפול זמן. אף נהג לא רצה. אומר, עד שבאתי עם מישהו שבלב הכי נסע פה לשעות פה ביום הכיפורים, הוא לקח אותי טרמפ. אמר לו הרב, או, כאלה דיבורים אני רוצה לשמוע. שאתה אומר לי שכל יהודי צם ביום הכיפורים, כל יהודי שומר יום הכיפורים, ברוך השם, זה אני רוצה לשמוע. לא דיבורים שיש מהם אפילו איזה צילו של משמעות, של גנות על מישהו. אז זה אתה רואה שביום הכיפורים, שהיצר הרע לא שולט, איפה כל עם ישראל? אצל השם יתברך. עד כדי כך שיצר הרע בא לקטרג, הוא מחפש את הכתובות. יש לו תיקים, אבל צריך את התמונה של הנאשם. הוא מחפש את הנאשמים ולא מוצא אותם. זה תיק של ראובן בן שמעון, נו איפה הוא? מחפש אותו, לא מוצא אותו. למה? הוא מכיר אותו כל השנה שחור כפחם. שחורה אני כל השנה ונבע ביום הכיפורים. יום הכיפורים רואה אותו כולו לבן, כולו תשובה, כולו זה לא מזהה אותו, לא מכיר אותו, זה לא החבר שלו. הוא מחפש אותו בינתיים כפנה היום, כי נטוץ לי לערב, כבר יוצא יום הכיפורים, הוא לא מספיק לקטרג על עם ישראל. לא מכיר אותם, דומין למלאכי השרת, אומר הטור. זה מראה לנו מה אנחנו ומה היצר הרע. שכל הרצונות האחרים זה לא רצונות שלנו באמת, זה רצונות של יצר הרע. כותב בעל התניא אותו הדבר, אומר, תדע לך, יש באדם שני נפשות, יש את הנפש האלוקית ויש את הנפש הבהמית. הנפש האלוקית רוצה רצונות נעלים, הנפש הבהמית רוצה רצונות בהמיים. וכל אחד מהם מנסה להכניע את השני ולהשתלט על הגוף. הנפש האלוקית רוצה להכניע את הבהמית ולשלוט על הגוף, שהגוף יעשה רצון קונו, יעשה דברים נעלים ויזכה לעולם נעלה. ואילו הנפש הבהמית רוצה להפך, נפש, רוח הבהמה יורדת היא למטה לארץ. רוח הבהמה רוצה להכניע את הנפש האלוקית חס ושלום, ושהגוף ילך אחרי הרצונות הבהמיים. התפקיד של האדם להתבונן, לדעת מה הרצונות של הנפש האלוהית, מה הרצונות של הנפש הבהמית, ולהכניע את הבהמית. לא לחשוב זה אני רוצה, זה לא אתה רוצה. ולכן ידוע מה שאומר הרמב״ם, מפורסם בעולם הישיבות, מה שאומר הרמב״ם על ההלכה של אדם שחייב, שיש אופנים בהלכה שהוא חייב באיזה דבר, ורבותינו בחלק מהדברים אמרו שכופין אותו עד שיאמר רוצה אני. בית דין כופה אותו, מכריח אותו, עד שיאמר שהוא רוצה. אומר הרמב״ם, מה יעזור שהוא יגיד שהוא רוצה? אם אנחנו צריכים את רצונו באמת, מה יעזור שהוא אומר אני רוצה? הוא אומר אני רוצה כי הכרחת אותו, איימת עליו. אז הוא אין לו כוח לעונשים, הוא אומר בסדר, יאללה אני רוצה. אבל באמת הוא לא רוצה. אומר הרמב״ם, לא, כי הנשמה של היהודי באמת רוצה את רצון אבינו מלכנו. רוצה את רצון השם. מה שעד עכשיו הוא התעקש לא לעשות את הציווי, זה מפני הרצונות הבהמיים שלו. הנפש הבהמית הצליחה להכניע. מה אנחנו עושים? כופין אותו. כשהוא אומר רוצה אני, אולי הוא חושב שזה אמירה, באמת זה הרצון הפנימי שלו. ענן סהדה, אנחנו עדים שהרצונות האמיתיים של היהודי זה לעשות רצון השם יתברך. כמו שכותב רבנו אור החיים הקדוש, שהרבה רשעים אמרו לו, כך הוא כותב, אור החיים הקדוש, הרבה רשעים אמרו לו, שאילו היו יודעים שאחר שיעשו תשובה תכף ימותו, היו שווים בתשובה. אלא שהם פוחדים, יעשו תשובה היום, מחר יפלו, יעשו מחר, שוב מחרתיים יפלו, אין להם כוח לעליות ורידות, אז הם לא עושים בכלל. מה כתוב כאן? כתוב כאן שבאמת הם רוצים לחזור בתשובה.
אז הרצון האמיתי של היהודי זה להשם יתברך, אלא מה, אין לו כוח למלחמות. בסדר, זה עוד סיפור, כוח. אבל את הרצון שלך איפה הוא נמצא? הרצון שלך נמצא אצל חי עולמים. כשאדם ידע מה רצונו ומה רצון היצר, קל להילחם ברצונות האחרים. אני לא נלחם נגד עצמי, אני נלחם ביצר הרע. איי, אני מרגיש שאני רוצה, הוא מדמיין לי את זה, הוא מדמה לי את זה. מדמה בעיניי, הוא נקרא כוח המדמה, מדמה בעיניי כאילו זה רצון שלי, אבל באמת זה רצון שלו, זה לא רצון שלי. זה שאומרת פה התורה הקדושה. כי תצא למלחמה, לא למלחמה, למלחמה הידועה, המלחמה הגדולה של היצר וחייליו, וראית סוס ורכב, עם רב ממך, הוא בא אליך בכוח גדול, סוס, רכב, עם רב, יש לו גם חיזוק, כולם עושים ככה, מה אתה רוצה שאני אלך נגד כולם? עם רב ממך, אתה לבד, אתה פנאטי, כולם עושים הפוך, כולם הולכים אחרת, כולם הולכים ימינה, למה אתה לוקח שמאלה? למה אתה הפוך מכולם? למה תמיד אתה צריך להיות משונה? הוא בא אליך עם כל מיני לחצים, לחץ חברתי, לחץ משפחתי, לחץ תקשורתי. אתה מבין? עם רב ממך, אומר השם יתברך, לא תירא מהם. לא תירא מהם. מה תגיד? אני לא יכול לבד, קשה לי. אני לא יכול להילחם לבד. אתה לא לבד? כי השם אלוהיך עמך. השם אלוקיך איתך, אתה לבד? אתה לא לבד. מי שמצא הרע הוא לבד, הצער לא יכול להעניק שום דבר בעולם, לא יכול לתת שום דבר בחיים. הקדוש ברוך הוא היחידי שבידו הכל. אנחנו אומרים ויברך דוד, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, ככל בשם, אצלך השם, הממלכה והמתנשא, הכל אצלו. יצער יש לו משהו לתת? אין לו משהו לתת, הקדוש ברוך הוא הכל בידו. אז השם אלוהיך עמך, מה אתה מפחד? האם אדם חושב אין לו סיכוי, במצב שלו אין לו סיכוי, אומר לך הקדוש ברוך הוא אל תדאג, יש לנו ניסיון, המעלך מארץ מצרים. כי השם אלוהיך עמך המעלך מארץ מצרים. גם במצרים היו אנשים יותר גרועים ממך, היו ממתת שערי טומאה, היו אדוקים בעבודה זרה, חמדה יצלן, משכו וקחו לכם צון ושחטו הפסח. מה זה משכו? אומר רש"י הקדוש, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צון ושחטו הפסח. הידיים שלהם היו עם עבודה זרה, צריך למשוך את היד מעבודה זרה, למשוך, זה דבוק, צריך למשוך את זה חזק, לנתק אותם מהעבודה זרה. היו בדרגות נחותות מאוד, כמובן לא כולם, היה שבט לוי, היו אחרים ודאי, אבל העם בכללותו זה המצב. והקדוש ברוך הוא הוציא אותם משם, גוי מקרב גוי, זה נראה גוי וזה נראה גוי, והוצאתי אותם, המהלכה מארץ מצרים. אז מה אתה מפחד? אתה אומר אין לי סיכוי, מאיפה הבאת את המשפט הזה? אין לך סיכוי. יש לך ויש לך, לא תירא מהם כי השם אלוהיך עמך המהלכה מארץ מצרים. והיה כקרובכם אל המלחמה, אז החלטת להילחם, אתה אומר טוב יש מי שעוזר לי, הקדוש ברוך הוא איתי, כמו שאומר דוד המלך, הנה השם עוזר לי, השם בשומכי נפשי. והיה כקרובכם אל המלחמה וניגש הכהן ודיבר אל העם. הכהן זה הנשמה, הנשמה האלוקית, זה מסייעין אותו, כתוב לשון רבים, הבא להתאר מסייעין אותו, הקדוש ברוך הוא מסייע אותו ונותן לו את נשמתו הטהורה שהיא מסייעת אותו. פעם ראיתי פתק של הרבי מלובביץ' כתב למישהו, שהוא אומר לו, אתה חושב שיש צערה, הוא שואל אותו, לצערה יותר חזק לי מיצר הטוב, אז למה זה ככה, אין שוויון? הוא אומר לו, למה אתה כותב אין שוויון? יצערה אחד, והיצר הטוב והנשמה זה שתיים, יש לך שתיים טובים נגד אחד גרוע. יש לך שניים, הלכה כרבים, יש לך שניים טובים נגד אחד גרוע. אז בא הכהן, זה הנשמה, ודיבר אל העם, אלו האיברים, זה העם של הנשמה. יש רמח איברים שסגידים, הוא מדבר איתם, ואמר עליהם, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם. כל עבר ועבר יש לו מלחמה בפני עצמו, זה יש לו מלחמה בעיניים, זה יש לו מלחמה באוזניים, מה לשמוע, מה לא לשמוע, זה יש לו מלחמה בדיבור שלו, לשון הרע, שקר, רכילות, ניבול פה, חס ושלום, לצנות, חנופה, לא חסר, כל אחד והעבר שבו יש לו מלחמה, ויש אחד שיש לו דו-כיווני ועוד יותר מזה. אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, אל ירח לבבכם, אל תיראו ואל תחפזו ואל תערצו מפניהם. שוב, כי השם אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, שהנשמה תדבר לאיברים ותאמר,
אתם יוצאים למלחמה, תדע לך הכל דמיונות. אומר רש"י הקדוש, כך דרכם של האומות. בוא נראה מה אומר רש"י. ארבעה דברים מלכי אומות העולם עושים. מגיפים בתריסיהם, כדי להקישם זה לזה, להשמיע הכל, שיחפזו אלו שכנגדם וינוסו. רומסים בסוסיהם ומצהילים אותם, להשמיע כל שעתת פרסות סוסים, וצובחים בקולם ותוקעים בשופרות. ארבעה דברים היו עושים כדי להבהיל את הצד השני. מה זה בהלה? בהלה זה לא דבר אמיתי. אין לך מה לפחד. יש פה 20 אנשים, רק מה הם עושים? טררם גדול, זה הכל. אז כבר אתה מפחד, יש פה עם. אין פה עם גדול. גוליית, מה היה הכוח שלו? יש לו כוח? הכוח שלו היה בצעקות, יודע לבוא בבוקר ולצעוק. לצעוק על שהאלוהים שלו דגון ולא יודע מה, מבלבל. זה ידע לצעוק. הוא יודע לצעוק, אנשים נבהלים. עומדים כל עם ישראל מעבר למחנה, מפחדים לגשת אליו. דוד המלך לא פחד. דוד המלך אומר לו, אתה צועק, גם אני יודע לצעוק. ואני בא אליך בשם השם צבאות. אני בא אליך בשם השם, אני אצעק דברים אחרים, אני אצעק שמה ישראל, כמו שאומר הזוהר, שזה מה שעשה דוד. לקח פסוק שמה ישראל איתו. זרק עליו אבן אחת וגמר אותו את הסיפור. האומות מנסים להפחיד יותר ממה שהמציאות. אל תרבו תדברו גבוהה גבוהה יצא עתק מפיכם. כי אל דעות השם ולא נתקנו עילות, מה אתם מדברים יותר מדי? כמו שאנשים אומרים, אתה מדבר יותר מהגובה שלך. ככה עושים האומות, לוקחים תריסים למלחמה. למה לקחת תריסים? זה סוגי ברזל, לוקחים, עושים ככה, משפשפים אותם, מקים אותם אחד בשני, כדי לעשות רעש גדול, שהצד השני יפחד, יגיד לפי הרעש, זה כמות אנשים גדולה, בוא נברח. בוא נברח, יקנע, ייסוג. תחילת נפילה, ניסה, שאנשים נסים, זה כבר תחילת נפילה. אותו דבר, מצהילים את סוסיהם, שמים להם פרסות חזקות שישמיעו רעש גדול, כדי שכל זה יפחית את הצד השני, וצובחים בקולם ותוקעים בשופרות. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, כך מלחמת היצר. הכל דמיונות, הכל צעקות. הוא מדמה לך, שמע, אי אפשר, כולם ככה, וזה ככה, ולא שייך, וזה מה שהולך היום, וזה יותר זול, כשאתה יושב איתו אחד על אחד, אתה רואה שהכל בלוף אחד גדול. לא כולם ככה, ולא לא יקר, ואפשר להשיג את המצווה הזו גם פה, ואפשר בזול, ואפשר לעשות, ואפשר להצליח, ואפשר להתעלות, ואפשר ואפשר. אומר לך, אתה כלום? לא, אני לא כלום, אני לא כלום. דיברנו על זה אתמול. יש לי כיפה, יש לי ציצית, יש לי שחרית, יש לי מנחה, תפילין, ערבית, ברכות, ברכת המזון דאורייתא, ברכות דרבנן, כיבוד אב ואם, יש לי בן אדם לחברו, יש לי הרבה חסדים, יש לי הרבה מצוות, אל תראה לי אותי כאילו אני לא יודע מה. נכון, יש לי חסרונות, יש לי חטאים, אני בעזרת השם שב עליהם, אני משתדל לתקן אותם, אני עובד על זה. אל תסתיר ממני את הראשי תיבות של חכם. חכם זה ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. אל תסתיר לי את הראשי תיבות הזה. יש לי גם, ברוך השם, חצי כוס מלאה. עצם זה שאני יהודי, ויש לי אמונה בלב בהשם יתברך. האמונה היא מצווה תמידית. יש לי הרבה מצוות, הרבה מעשים טובים. ובכוח זה אני אגרש את היצר הרע מפה. באור של המצוות שאני עושה, נר מצווה ותורה אור, אני אגרש את החושך של הרע שבי. עוד מצווה ועוד מצווה ועוד אור ועוד אור, והרע מתקלה לבד לבד, נדחה ונדחה ונדחה. אם אני עסוק במצוות, אין לי זמן לעוונות. אני לא צריך להשקיע הרבה במלחמה לנוס מהרע, אני אשקיע במעשה טוב, ממילא אין לי זמן לעשות רע. שאגת אריה, זכר צדיק לברכה, לפני פטירתו הביאו לו, הוא ביקש שיביאו לו גמרא. אז חשבו שזה לא הזמן לגמרא עכשיו, הוא עומד פה עוד כמה דקות כבר לעולם שכולו טוב, הביאו לו ספר של וידויים, יגיד וידוי, הוא ראה את זה מה הביאו, לא אמר על מה אני אגיד וידוי, לא היה לי זמן לחטוא, לא היה לי זמן אפילו לחשוב לחטוא, כל הזמן הייתי שקוע בתורתי, לא היה לי זמן אפילו לחשוב על חטא. אדם שמשקיע ברדוף אחר התורה והמצוות, אין לו אפילו זמן לחשוב לעשות רע בחיים. תחשוב טוב ותעשה טוב במחשבה, דיבור ומעשה, ולא להתיירא. כל השאר, אמרנו, זה דמיונות שיצר הרע מדמה לאדם, כאילו יש פה מלחמה. אל תעשה עסק גדול. גדול אדוננו ורב כוח. רב להושיע. קדוש ברוך הוא רב להושיע. אתה הולך איתו, השם אלוהיכם. ההולך עמכם, ללחם לכם אויביכם, להושיע אתכם. השם יושיע את כולנו, יגלנו, אמן ואמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו.